היי, מה העניינים? ברוכות השבועות אליי, וברוכות הבאות למי שחדשה בערוץ הזה. אני אלינור, ויש לי ערוץ יוטיוב שנקרא אלינור ביוטי. בערוץ הזה אני מדברת הרבה על איפור, כי אני בוגרת ירין שחף, I'm a makeup artist כמו שאומרים, ואיפור זה דבר שאני אוהבת אותו. ואני גם מדברת איתכם על אנטי-אייג'ינג, מאחר ואני בת 47, זה נושא שמעניין אותי. אז אני מספרת לכם על שגרות טיפוח, על כל מיני חומרים שאני חושבת שיכולים לעזור לכם, כי הם עוזרים לי לראות מעט יותר צעירה. היום אנחנו עושות פתיחה של קופסת לוק פנטסטיק של חודש אוגוסט. Oh my god, אני יודעת. אני מצלמת בסוף של ספטמבר את הפתיחה של אוגוסט, אני לא מספיקה לעמוד בקצב, יש לי עוד לפתוח את קופסת ספטמבר, ותכף מגיע קופסת אוקטובר, היום ונורא. אבל אנחנו ניגש למשימה ואנחנו נעשה את זה טיק צ'אק. על מה מדובר? אוקיי, אז בואו נתחיל. לוק פנטסטיק זה אתר אינטרנט שיש בו מחירות של כל נושא הקוסמטיקה, טיפוח וכו', והרבה פעמים יש שם הנחות מאוד מאוד גדולות. לוק פנטסטיק, יש להם גם מה שנקרא מנוי לקופסת יופי. יש הרבה מאוד קופסאות יופי בחול. יש גלוסי בוקס, בוקסי צ'ארם, בירץ' בוקס, יש איפסי, אסוס ביוטי בוקס, מייסיס ביוטי בוקס, יש כל כך הרבה ביוטי בוקסס בארצות הברית, אבל הקופסה היחידה שגיליתי עד היום שמגיעה לארץ, זה הקופסה של לוק פנטסטיק, ואני משאירה לכם לינק למטה. אני גם יצרתי בערוץ שלי וידאו שממש מסביר איך לבצע את הרכישה מהלינק, שאתם לוחצים על הלינק והלאה. יש לכם ממש את כל הדרכים הכי פשוטות, ואתם גם יכולות לשאול אותי, אתם יכולות לכתוב לי אם יש משהו שלא ברור. אני עונה דרך אגב גם בקבוצה שלי, אלינור ביוטי בפייסבוק, גם שם אפשר להתכתב איתי, ואני מאוד זמינה ועונה לכל שאלה. אני חוזרת לקופסה הזאת. הקופסה הזאת עולה $21 בחודש, ואת מקבלת מוצרים בשווי $75, זה יכול להיות $90, תלוי, זה משתנה בין החודשים. אז דבר ראשון, מבחינה כלכלית זה שווה. דבר שני, מבחינת הפן, זה נורא נורא כיף לקבל את הקופסה הזאת הביתה. את מרגישה כל חודש כאילו יש לך יום הולדת, ואני אראה לכם את הקופסה של חודש אוגוסט. זאת הקופסה של חודש אוגוסט, היא יפיפייה כמו כל הקופסאות הקודמות. אתם יכולות לראות את כל הקופסאות הקודמות שאני עשיתי לגביהם ריוויו ועשיתי להם וידאו, הם נמצאים כולם בערוץ שלי, אתם יכולות להיכנס לשם ולראות. אז תמיד זו קופסה יפה, ותמיד מדובר ברושור שמסביר לכם מה יש בקופסה, ונותן לכם גם עוד כמה סניק פיק למוצרים שלוק פנטסטיק כאתר שמוכר את כל החברות ממליץ עליהם, כאילו מוצרים שהוא ממליץ עליהם, שאני חושבת שלא נפלתי כל פעם שהסתכלתי ככה וקנית ורכשתי איזה משהו, או קיבלתי אחר כך איזושהי דוגמית של משהו שהם המליצו פה, אני לא נפלתי, יש להם באמת בחירות מעולות. בנוסף את מקבלת את מגזין אל לאותו חודש, למי שאוהבת מגזינים להלעל בהם, ואז יש את הקופסה עצמה שאנחנו תכף נפתח אותה, והיא מלאה במלאה. יש בה מספר פרודוקטים שהם מפנקים בטירוף ומאוד מאוד נהנית מהם במהלך החודשים שאחרי. והדבר השלישי בעצם החיובי בקופסה כזאת, מעבר לזה שאת מתפנקת וכיף והגיע לך מתנה וכולי. עם כמה שאני יודעת על קוסמטיקה, על טיפוח, על מוצרים, על איפור, עדיין הרבה פעמים נכנסתי לאתרים שחשבתי שמשהו מתאים לי, שמשהו טוב, שמעתי בז על איזה חברה ועשיתי רכישה של מוצר בגודל מלא, בזבזתי עליו כמה עשרות דולר טובים, ולבסוף גיליתי שהוא קצת אכזב אותי. מה שקורה במוצרים האלה, את מקבלת מוצרים מוקטנים, אבל את נחשפת למוצרים שאולי לא ידעת עליהם, או לא התנסית איתם. מוצרים ברמה תמיד מאוד גבוהה, באמת לוק פנטסטיק, זה תמיד מוצרים ברמה מאוד גבוהה. וככה את יכולה לשדרג את שגרת הטיפוח שלך, ובאמת להיות פינפוינט על אותם מוצרים שהם באמת טובים לך, כי התנסית בהם, ואת גם קוראת עליהם, וממה הם מורכבים. במקום ללכת לבזבז, וואו, מה הדבר הכי מבוזבז שלי? אני אתן לכם דוגמה. מוצר לא נעים לי. מוצר שעולה 700 שקל. אוקיי? נכנסתי לסופר פארם, זה אליזבת ארדן, זה הסרמד קפסולות שלהם. זה שוכב אצלי כבר חודשים, אני פשוט מרגישה טיפשי בכלל לנסות להשתמש בזה, כי כבר זה היה מלא וניסיתי ושמתי את זה בכל דרך. It doesn't make a difference. זה לא עושה כלום. אני מצטערת, אליזבת ארדן, אתם חברה מדהימה, אני חולה על המייקאפ שלכם, באמת, אני משתמשת הרבה במייקאפ של אליזבת ארדן שהוא מדהים.
זה ספציפית מוצר שהוא, יש לו הייפ מטורף, והוא פשוט בזבוז של כסף, וקניתי אותו, אתם יודעים למה קניתי אותו? כי נכנסתי לסופר פארם, והייתה שם גברת נחמדה, שבדיוק דאגה לעשות פרומושן למוצר הזה, ונתנה לי טסטרים מיוחדים, ואמרה לי שכרגע יש מבצע כזה וכזה. שיגעה לי את המוח, איכשהו משכה אותי אליה, שיגעה לי את המוח, רכשתי את זה בתשלומים, בהנחה, חשבתי שאני עושה דיל גדול ומדהים, ובדיעבד שאתם בטח חושבות שם בבית וצוחקות עליי, אבל שתקום זאת שזה לא קרה לה. אז זהו, מה שקורה עם הקופסאות יופי האלה, שאנחנו מקבלות ב-20 דולר התנסות במגוון של מוצרים, ואנחנו לומדות בעצם את השוק, את הדברים הכי טובים שקיימים כרגע. תמיד יש לקופסאות האלה ריח מדהים. אני הולכת לפתוח אותה ולהתחיל לדבר על המוצרים עצמם. אוקיי. אז זאת הקופסה של אוגוסט, ויש בה 1, 2, 3, 4, 5 מוצרים. בוא נראה אם אני לא טועה. כן. 5 מוצרים, חלקם טיפוח, ואני רואה שיש פה גם משהו של איפור. אוקיי, אז בואו נתחיל עם האיפור. מדובר ב-Incredible Glazing Over Intense Color Lip Glaze גלוס, פשוט גלוס בגוון ניוד, אם אני רואה נכון, יש פה גוון ניוד, אני אעשה לכם פה סוואץ', תמרח אותו. זה גלוס של Incredible. בואו נראה מה כתוב עליו, אם יש משהו מעניין. כתוב עליו שהוא long lasting, intense color gloss with no fuss and no drips. This ultra hydrating glaze shades will battle your gloss dilemmas, perfect as a gloss on its own or over your favorite lip color with 5 different shades available this month, which one will you receive? אז מסתבר שם שלחו בקופסאות של אוגוסט 5 גוונים. ונשים קיבלו גוונים מסוג שונה, אני שמחה שזה לא אדום, כי אני לא אוהבת אדומים, אני מעדיפה ניודים, אז יצא לי טוב. מדובר פה בגלוס, אפשר להשתמש בעצמו, או מעל האודם שלך, הוא נותן הרבה מאוד לחות, וזה הוא זה. המוצר הבא שיש בחבילה זה המוצר הזה, אני אוציא אותו. יש פה בעצם סבון של מולטון בראון, זה חברה לונדונית, זה נקרא Gingerly Body Wash. זה בעצם סבון גוף מחברה מאוד איכותית, ש... Oh my God, זה לא נפתח, אוקיי. יש לזה ריח נפלא, ואני משערת שהסבון הזה הוא סבון מאוד איכותי. מדובר ב-100 מיליליטר, זאת כמות נחמדה לכמה מקלחות טובות ומפנקות. המוצר הבא שאני מוציאה מפה זה המוצר הזה. זה מוצר של חברת מיו, זה בוב טיוב. בובס, by the way, זה החלק הנשי של האישה באזור הזה. Moisturize, brighten וprotect. אני משערת שאפשר להשתמש בזה גם לדקולטה, ומי שמכירה את הצ'אנל שלי יודעת שאני כל הזמן מדברת על אזור הדקולטה, שזה האזור הזה מהצוואר ומטה. שהוא גם סופג הרבה שמש, ובגיל שלנו, 47 בגיל שלי, אבל אני חושבת שכבר מגיל מסנות סוף ה-30, ובהחלט ב-50 וב-60, זה מתמלא כתמים וחשוב, וגם כמתים, האזור הזה מתייבש מאוד מהר, חשוב מאוד לטפח אותו, כך שאפשר למרוח סתם קרם גוף, אפשר למרוח גם קרמים שגם מיועדים לצוואר ולפנים, ואפשר גם למרוח את הקרם הזה, שהוא נראה לי מאוד מאוד מפנק. מדובר בכמות של 30 מיליליטר. מה כתוב עליו? Treats your decolletage. כן, זה מה שאמרתי לכם על האזור הזה. With this rich formula that works to envelope skin in a veil of essential moisture that smooths and brightens the chest. זאת אומרת, זה ממש עוטף את האזור הזה של האור העדין הזה בהרבה מאוד לחויות ושומר עליו, giving you a youthful and radiant skin tone. נותן גוון אור של נעורים, rich in CoQ10. אני משערת שרובנו יודעים מה זה Q10, זה איזשהו תוסף מזון גם שבולים אותו, זה אנטי-אוקסידנט מאוד חזק. ויש לא מעט מוצרי טיפוח שמכניסים את ה-Q10 גם למריחה על האור. And package full of amazing natural active ingredients
which will benefit your skin and slow down any signs of aging. We love it. כלומר, הם אומרים שיש פה הרבה מאוד רכיבים שהם anti-aging, וזה מאוד יעזור לאזור הזה, ככה לקחת כמה שנים אחורה, ואנחנו בעדו. המוצר הבא שאני מוציאה זה המוצר הזה. זה מוצר של בלנס, וזה, דרך אגב, החברה הזאת היא חברה שמופיעה בהרבה מאוד קופסאות יופי, גם כאלה שאני לא מזמינה, אני פשוט רואה ביוטיוב בנות אחרות שעושות אנבוקסינג, שעושות פתיחה של קופסאות יופי, ואני רואה הרבה פעמים את בלנס. בכלל, זו חברה שהיא די הולכת ככה בארצות הברית. זה Pure Skin Face Wash, 99% Natural Ingredients, זאת אומרת, אין פה כימיקלים שונים ומשונים שיכולים לגרום לנו לכל מיני בעיות והרעלה פנימית וכולי. מה שכן, באמת יש לי כבר כמה מוצרים של ניקיון מהם, ואני חושבת שבשנה הקרובה אני מכוסה מבחינת הניקיון בערב. יש לי סבון לפנים מעולה, איכותי ומיוחד לכל השנה. המוצר האחרון שאנחנו מוציאים מהקופסה של חודש אוגוסט זה מוצר של ארנו לנזו, חברה די ידועה, פחות בישראל כי זה לא מגיע כל כך לישראל. מדובר פה ב-Firm Skin at Your Fingertips, Firm and Lift. בואו נראה מה יש פה. דרך אגב, מה הכמות פה? יש פה 15 מיליליטר של מוצר, ובואו נראה מהו המוצר. זה המוצר, הבקבוקון הזה, החמוד הזה. והוא בא בצורה של ג'ל, כנראה זה סוג של ג'ל אסנס כזה שאנחנו מורחות לפני האיפור, אחרי שרחצנו את הפנים בוקר, אנחנו יכולות למרוח את זה כאסנס, לתת לזה להיספג. זה ממש ממש מימי, זה ג'ל שהופך להיות מימי, וכנראה שיש פה הרבה מאוד איכויות אנטי-אייג'יות, אם אפשר לומר את זה ככה. אני תכף אסתכל מה רשום עליו. Hydrophil Skin Supplement, כלומר זה תוסף שנותן לחות לאור. Pamper Dry Skin After Cleansing with this Silky Smooth Toner. This gentle formula draws in moisture, eliminates dullness and helps with tissue repair. כלומר, אחרי ניקוי הפנים בערב או בבוקר, אתם מורחות את האסנס הזה, זה פשוט מושך לחות לתוך הפנים שלכם, לפי מה שרשום פה, ומעלים את כל האפוריות. כמובן, אפוריות זה יותר פיצ'ר שקורה בגיל הרבה יותר מבוגר, כשאנחנו פחות מטפלים בפנים שלנו, פחות דואגים לעשות פילינגים, פחות דואגים ללחח אותם, אנחנו רואים שהאור לאט לאט כאילו builds, כאילו נבנה שכבה על שכבה, ואז הוא נעשה טיפה אפרורי, הוא מאבד קצת את הברק ואת הוורדרדות שיש בגיל צעיר יותר. אז יש הרבה שיטות איך להחזיר חזרה את הברק לפנים, ואני בהחלט בווידאוים שלי עוברת על כל מיני שיטות שאני משתמשת בהם, לעשות בעצם anti-aging ולתת ככה ברק לפנים, ברק שהוא יותר צעיר. המוצר הזה הוא גם עוזר במלחמה באנטי-אייג'ינג, וכשאנחנו מורחים אותו הוא מושך את הלחות, נותן קצת זוהר לפנים ומשאיר את הפנים יותר רכות, וממש עושה tissue repair, זאת אומרת ממש תיקון לרקמות לפי מה שהם רושמים פה. ואני הסתכלתי פה בברושור וראיתי שיש פה עוד איזשהו מוצר, Blink Brow Bar, ואז הבנתי שיש איזה מוצר שפספסתי, אז פשפשתי וראיתי שכנראה בין כל הקשקוש הקטן הזה פספסתי את הדבר הזה. אז מה זה? Mini Brow Build Indian Chocolate. Give yourself the illusion of thicker, fuller brow with this clever part gel, part cream, brow mascara. זאת אומרת, זאת מסקרה לגבות, שהיא, יש לה גוון, אני אמרח פה קצת שתראו, זה גוון חומחומי. בוא נגיד, כל מי שיש לה שיער שחור, חום, זה ילך סבבה. לגבי הבלונדיניות, צריך להשתמש במסורה, כמו שאומרים. ואחרי שאתם מסדרות את הגבות, אתם יכולות פשוט להשתמש במסקרה הזאת ולסרק ולהכניס בעצם צבע לגבה, למלות אותה, וזה נשאר כל היום. או שאתם יכולות גם לא למלות עם עיפרון ורק להשתמש בזה, וזה מאבד את הגבה ונותן לה ככה הגדרה יותר טובה. רבות מאיתנו, במיוחד שמתי לב הישראליות, פחות מדגישות תשומת לב
פחות מקדישות תשומת לב לנושא הגבות שלהם, ושידעו לכם שזה אחד הדברים החשובים בשביל לתת איזשהו סדר לפנים. הרבה פעמים, אוקיי, אני מבינה שאיישדו לא משתמשים, ומסקרה, ומייקאפ, הרוב הישראליות פחות אוהבות להתאפר ליום-יום, אולי ככה יותר לאירועים, אבל שתדעו לכם שלסדר את הגבות פשוט משנה את הלוק בטירוף. זה כמו להסתרק בבוקר, זה לגמרי משנה בין זה לבין מצב שאתם קמות וכל השיער הפוך. תנסו את זה בנות, תנסו לסדר את הגבות שלכם עם עיפרון גבות או עם מוצר שכזה, ותראו עד כמה זה משנה את כל הלוק. זהו, זה בעצם מה שהיה בקופסה של אוגוסט. אני מקווה שאהבתם והצטרפתם אליי ונהניתם. אתם לא כל כך יכולים ליהנות מהריח של המוצרים, אבל בהחלט אתם יכולות להבין קצת מה יש בקופסה הזאת. ולמי שמרגיש שזה מתאים לו, אני משאירה לכם לינק, ואל תשכחו שיש גם וידאו שמסביר איך בדיוק לבצע את הרכישה. זהו בנות, זה מה שיש לי להגיד לכם כרגע, אז אני אשלח לכם נשיקה גדולה, וביי, שיהיה לכם יום מדהים.